היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. נראה אם אני מצליחה לעשות קפה ולהמשיך לצלם אותי. נכנסתי ואני מה זה בלחץ מטורף, אבל אני חייבת להסביר לכם למה אני עושה את הסרטון הזה עוד פעם, כי בדרך כלל אני לא אוהבת לחזור על עצמי בסרטונים אלא אם כן יש משהו שהוא לא ברור. הסרטון הזה שכב אצלי במחשב מלא זמן, גיליתי אותו במקרה שעשיתי ניקיון וסדר אצלי במחשב. הרבה בנות שאלו אותי איך אני עובדת עם הראש מניקור עיראקי, כי הם ניסו ולא הצליחו, ובסרטון הקודם זה לא היה כזה ברור, והחלטתי שאני אעשה על עצמי ולא על לקוחה, ואני אעשה זום אין קרוב ואז אני אוכל להראות לכם. כי אתן יודעות, כשאתן מצלמות סרטון עם לקוחה, ובדרך כלל הסרטונים בערוץ שלי אני מראה איך אני עובדת עם לקוחות, זה קצת קשה, כי לקוחה רוצה את תשומת הלב שלכן, וכשאתן עובדות מולה ועל הציפורניים שלה ומסבירות ומפסיקות, הן לא תמיד אוהבות את זה, ומניקור זה עוד יותר, כי באמת צריך להתרכז במניקור ולעשות אותו לאט, ואני גם לא רוצה שהסרטון יארך שעה, אז אני עושה את זה יותר מהר. אז אמרתי, אוקיי, אני אסביר לכם למה אני מטורפת על הראש מניקור הזה. אתם לא מבינות, בנות, אתם לא מבינות כמה בנות מגיעות אליי לסדנאות לגבי מניקור ופשוט מוציאות לי את כל ראשי המניקור שהם קנו, וזה כזה בזבוז של כסף ובזבוז של זמן, למה לעשות את כל זה? אז בואו תראו, זה למה אני אוהבת את הראש מניקור עיראקי. טוב, אז מה שאני מתחילה זה מכאן. אני משתדלת לא לשייף הרבה ציפורן טבעית. עכשיו תסתכלו, תראו איך אני מוציאה את האור השקוף ששוכב על הציפורן ותוך כדי מרימה את האור. אתן רואות? זה נקרא הרמה. הרבה עושות את זה עם ראש שיש לו שפיץ. אני נגד זה, למה? כי השפיץ נכנס מאוד מאוד רחוק. אני ראיתי באינסטגרם שמישהי עשתה את זה עם הראש הזה, לא עם הראש מניקור עיראקי, וראו כאן את השפיץ של הראש שיוף. זה פשוט היה מזעזע. פה בגלל שיש ראש עגול, אז זה לא יכול להיכנס פנימה. אני אמשיך. לא לפחד להתקרב. תעשו ניסיון על עצמכם ותראו שאין בעיה. אתן רואות את ההבדל בין הצד הזה לצד הזה. תראו כמה שהאור כאן שוכב על הציפורן ואפשר להרים אותו. תראו כמה הרמתי פה. אני כמה שפחות נמנעת מלשייף ציפורן טבעית. אני רק מרימה, מרימה ומסירה את האור השקוף ששוכב על הציפורן. אני כל כך אוהבת את הראש הזה, הוא כל כך נעים לעבודה. באמת לא מכאיב, לא פוסע, מרים כמו שצריך. ועושה לנו את המניקור בקלי קלות. זהו. אתן רואות? סיימתי. עכשיו, מה שנותר לי לעשות זה או לקחת מספריים או לקחת צוותית, כל אחת במה שהיא רגילה, ופשוט להוציא את זה. עכשיו, אני משתדלת להוציא את זה בחתיכה אחת. אז אם אני מוציאה את זה בחתיכה אחת, כמו שאתן יכולות לראות, לא יישארו שוונצים. שנייה, אני אביא רק את המברשת. אתן רואות? כשיש חתיכה אחת מאשר להתחיל לחתוך בצורה הזאת, אז לא יישארו לי שוונצים. עכשיו, מה בעצם אני מורידה? אני מורידה רק את החלק הלבן. ברגע שבנות אומרות לי שהן פוצעות, הן מפחדות להשתמש עם הצוותית, אז אני אומרת להם תמיד תצוותו רק את החלק הלבן. אם אתם צופתות ורוד, זה אומר שיש שם נימי דם ולכן הלקוחה נפצעת. רק את החלק הלבן מלמטה ואני חותכת, אבל החיתוך שלי הוא לא חזק. למה? כי אני רוצה להוציא את הכל בחתיכה אחת בצורה הזאת. אתן רואות? חתיכה אחת ואני ממשיכה. אין לי ספק שמי שעובדת עם הראש הזה פשוט תהנה. תסתכלו, זה הדבר הנכון לעשות. הנה החתיכה שהיא שלמה
ככה זה נראה. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת את הראש העגול, זה הראש מניקור עיראקי, אני לוקחת את הראש העגול ועושה פיניש יפה בקטיקולה. וזהו, הציפורן שלי תהיה יפה יפייה לקבלת הלק. אתם רואות, אני עושה גם על האור. אם בכל זאת יש לי איזה שוונצים קטנים, משהו שאני רוצה להוריד, אז אני עוברת עם הראש העגול. הנה, יש פה עוד חתיכה קטנטנה. פשוט אקח את הצוותית ואני אוריד אותה. זהו, אבל הציפורן שלי נקייה. אני אקח פט כותנה נקי ואלכוהול. זהו, מה צריך יותר מזה? כל העניין עבודה עם הראש מניקור עיראקי זה לא לחפור ולחפור, אלא פשוט להניח את הלק בצורה מושלמת על הציפורן, והוא בהחלט עושה את העבודה.